ערב טוב לשר לביטחון לאומי, חבר הכנסת איתמר בן גביר, שלום. ערב טוב, ובערב... ובערב הזה אני רוצה כמובן לפתוח קודם כל בתנחומים למשפחות החטופים, למשפחות הנופלים, ונקווה שכולם בעזרת השם יהיו איתנו בקרוב ממש. יש תגובות נורא קשות, אגב, בשמאל ראיתי שזה כאילו פה, אתה יודע, זה... אני מתמצאת לך את זה שממשלת ישראל רוצחת את החטופים. נורא והיום. הרי אין מי שלא רוצה לשחרר את החטופים. רק שיש הבדלים ויש מחלוקות. יש כאלה שרוצים לשחרר אותם בלמכור הכל. יש כאלה כמוני שאני חושב, הדרך לשחרר אותם, לעצור את הדלק, לעצור ולהפחית את ההומניטרי, להיכנס לרפיח עוד יותר, להעצים את עצמנו מבחינה צבאית ולנצח. זה הדרך לעשות לחץ צבאי עליהם. תגיד, מה זה אמרי? לא. אני רוצה לשאול, יש עסקה שאיתמר בן גביר יתמוך בה? עכשיו, למה אני שואל? כי היום אמרת, הזמין אותי נתניהו לראות את הטיוטה. בוא נראה את הקטע. אוקיי. יש לנו את הקטע. לא, כי אם אין עסקה שתתמוך בה, אז מה אתה צריך טיוטה? הקטע של בן גביר, עודה לי, מה שבן גביר שם מאיים, לא כרגלו, כן, מאיים, פה, שם, הייתי פה, לא ראיתי, כן ראיתי. תראי לי את זה, בבקשה. ראש הממשלה עצמו אמר לי, בוא תראה את הטיוטה, מספר פעמים הוא אמר את זה. אנחנו קרוב ל-48 שעות מאז השיחה שלי עם ראש הממשלה, שכללו מריחות והרבה הרבה עמימות. ואני שואל, אדוני ראש הממשלה, האם יש לך מה להסתיר? אדוני ראש הממשלה, האם העסקה אינה מופקרת, כמו שאתה אומר? אם אין הסכמה לסיום המלחמה, מדוע אתם מסרבים להראות לי את הטיוטה שהבטחת להראות לי? למה כל הדברים האלה? למה הוא מסתיר? מה הוא מסתיר? אני במוצאי שבת, סליחה. מה הוא מסתיר? נו באמת. ינון, במוצאי שבת אני מדבר עם ראש הממשלה. הוא אומר לי, איתמר, זה לא מה שאתם אומרים. יש פערים מאוד מאוד גדולים. אדוני ראש הממשלה, תראה לי את הטיוטה. אמר לי, אין בעיה. מחר בבוקר תבוא לראות את הטיוטה. עובר הבוקר, אני מגיע לשם. לא מראים לי את הטיוטה, אחד מהעוזרים אומרים, יש טיוטה, שאני אומר, אין טיוטה, לא משנה. היום קבענו... זה מה שאני מבין, הוא מאוד לא אוהב את ההתנהגות שלך. היום קבענו... שאתה יורד בלשכה, וזה לא פעם ראשונה, ומצלם סרטונים בלשכה, מבחוץ, ומאיים, וכל מיני דברים. איתמר, אתה שר בממשלת ישראל, אתה שר לביטחון לאומי. למה אתה מתחמק? למה אתה נותן לו להתחמק? אמר, אני אראה לך את הטיוטה. מה הוא מסתיר? אם הטיוטה היא כמו שהוא אומר, אין שם הפסקת מלחמה, אין שם קנייה, אין שם עסקה מופקרת, אדרבה ואדרבה, תראה את הטיוטה. ואם לא, איפה המצלמה? אז יש כאן עסקה מופקרת. אתה לא קרן לא צפית בתוכן. אני קרוב לעמדתך. אני רק שואל אותך שאלה אחת. יש עסקה שאתה תתמוך בה? כי אם לא... אז אין צורך בטיוטה, פשוט תגיד, אני לא תומך בשום עסקה. בוא נגיד את האמת, אני מאוד לא חובב עסקאות, אבל יש הבדל בין עסקה שאני מרים את היד נגד, כמו שהצבעתי בעסקה הראשונה ועדיין לא פרשתי לממשלה, לבין עסקה שהיא עסקה מופקרת. עסקה מופקרת. מה מופקר בעסקה? מה מופקר בעסקה? מה עסקה מופקר? אם מקפים דגל לבן. מי מקפל דגל לבן? אם מפסיקים את המלחמה. נו, אבל זה לא העסקה. זה לא העסקה. אתה ראית את הטיוטה? אני הבנתי שזה לא... אתה ראית את הטיוטה? אין התחייבות להפסיק את המלחמה. אתה ראית את הטיוטה? יש פה שלבים, גם במה שביידן אמר, נגיד שהולכים ממה שביידן אמר, שנייה, נגיד שהולכים ממה שביידן אמר. יש פה שני שלבים. שלב הראשון מחזירים חטופים, משחררים מחבלים ונותנים לאוכלוסייה לעבור צפונה. שנייה, תכף תגיב על הדברים. האלה, בלי לאפשר למחבלים לעבור צפונה, שיהיה איזשהו מנגנון שישראל דורשת אותו, כולל וטו על 100 מחבלים שישראל לא תשחרר, כן? ואחרי שעובר השלב הזה, שיש פה מחיר, גם אסירים זה מחיר יקר, גם תנועה צפונה זה מחיר יקר, אני מבין, תכף תגיב על זה, אבל זה לא השלב השני, בשלב השני, שזה הפסקת המלחמה וישראל דורשת, של חמאס יצא מרצועת עזה, וסינואר יצא מרצועת עזה, ולא יהיה איום של חמאס מהרצועה, וכל הדבר אחרת אין הפסקת מלחמה. אז למה אתה ישר קופץ? לא, תראה, לא כולם מטומטמים. הרי מה שאתה אומר לי זה שחמאס בעצם הסכים לעסקה נגד עצמו. הוא לא הסכים עדיין לכלום. אגב, הוא לא הסכים לכלום. לא, מה שאתה אומר לי זה שאנחנו הולכים להציע להם, בואו תשמידו את עצמכם, והם יסכימו. אני לא קונה את זה. אבל אני אומר דבר פשוט, אני אדרבה. תבואו ותראו
הטיוטה. ראש ממשלה אמר לי, אגב, אני אראה לך את הטיוטה. עכשיו, גם במה שאמרת בשלב הראשון, יש המון חורים. מה זאת אומרת? העברת אוכלוסייה מהדרום לצפון. אגב, אני מזכיר לך, התחלנו בתנאי ל-2,500 בלבד. ישראל זה היה, ישראל הרשמית. רק 2,500 יעברו לצפון הרצועה. אחרי זה, העמדה האמריקאית הייתה 60,000. היום, מאות אלפים. איך תדע מי מחבל במי מחבל? אבל למה אתה... איך תדע מי מחבל במי מחבל? למה אפשר לאיים בפירוק הממשלה? אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. אם העסקה היא עסקה מופקרת, אני הולך לפרק את הממשלה הזאת. אני אתן לך חידוש. מופקרת? אני אתן לך חידוש, כי אני באתי שדנתם בדיון הזה לפני שבאתי. ממשלה הבאה תהיה גם ברשות נתניהו, רק שהפעם יהיה לעוצמה יהודית, רק שהפעם יהיה לעוצמה יהודית, הרבה הרבה יותר כוח, ובמקום... אם אתה תפרק את הממשלה, אם אתה תפרק את הממשלה, לא בטוח ש... הקבינט הקטן, גנץ. אם אתה תפרק את הממשלה, לא בטוח שיהיה לך הרבה מנדטים. לא בטוח שיהיה לך הרבה מנדטים, אם תפרק את הממשלה. לא, אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, אני לא יודע משמעת הדיון, אני התנגדתי לעסקה הזאת ברמת המהות, אז אני לא בא להגיד לך עסקה טובה או לא טובה, אני גם לא כל כך מכיר אותה. אבל מפה, ועד לפרק את הממשלה, שאתה יודע שא', בחירות זה הדבר הכי גרוע בעולם, וב', סביר להניח שלא תהיה בממשלה הבאה, לא משנה מי יקים אותה על פי חלוקת המנדטים, גם אם יהיו לך 15 מנדטים, אתה לא תקים. אז אתה יודע, גם אם הנוכחי הוא לא מצוין, יכול להיות גם גרוע. האויב של הטוב מאוד זה המצוין. לא, אבל גם על מה, אבל על מה אתה מדבר? אבל שנייה. אז אני אגיד לך את הדבר הבא. קודם כל, אם העסקה תהיה עסקה מופקרת, אני אפיל אותה, מה זה עסקה מופקרת? מה זה עסקה מופקרת? אני אלך אחריי. איתמר, סבבה. אבל אני אומר לך דבר בסך. אתה לא יכול לדעת שזה מה שיקרה. אני דקה, רבותיי, תתנו לי רק לדבר, זה 6-1. נכון. אני בסוף... ככה אני איתם כל ערב. הוא מודה בנו. בסוף מה שאני אומר, זה דבר פשוט, אני לא רוצה להפיל את נתניהו. אני בואו, חבר'ה, גם טוב לי בממשלה ממה שאנחנו עושים, 900 כיתות כוננות, 130 אלף נשקים. אני הכנסתי עכשיו נציב שב"ס. אתם יודעים מה המשמעות? אתם יודעים מה קורה בשב"ס? איזה שינוי נתניהו? רגע, שנייה, תן לו. מן הקצה לקצה. אני רוצה להמשיך בממשלה, אבל אם מישהו יבוא ויגיד, יש הפסקת מלחמה, אני, החיילים שלנו, רגע. שנלחמים אבל עכשיו... אבל מי אומר את זה? זה לא אבל זה לא הפרק, לא דיברנו על זה. רגע, שנייה. טוב, תודה, הבנתי. רגע, תודה. שנייה, לא, יקי, בבקשה. קודם כל, מבחינתך, אם אני מבין נכון את דבריך, רק הפסקת המלחמה הזאת עסקה מופקרת? לא. זה מה שאתה אומר? לא, יש עוד דברים. אני לא אפתח. כמו מה למשל? אני לא אפתח. תראו, אני אמרתי לביבי נתניהו, לראש הממשלה, אמרתי לו את הדברים בארבע עיניים. אני לא מתכוון לפתוח אותם, הרי כל משפט שלי החמאס רואה וצופה. אבל אני כן אומר בדבר מאוד מאוד פשוט, יש גם דברים אחרים שמטרידים אותי. אם ישראל מעבירה לצפון כמויות של אנשים שאין לך שום שליטה עליהם, אם יוצאים לצפון הרצועה, אם יוצאים... למה? אבל יהיה מנגנון בקרה, יהיה מנגנון בקרה. איזה מנגנון בקרה? אומר, גורם מדיני בכיר. אתה ראית את זה? אינון הביא כאן דברים. לא, די, שערבבו אותך. יהיה מנגנון בקרה שלא תוכל להכניס לשם המחבלים. איזה מנגנון? איך אתה יכול להכניס את זה? זה כרגע בהצעה לחמאס. זה כרגע בהצעה לחמאס. השר בן גביר, יש פה בעיה יותר חמור. יש פה בעיה יותר חמור. תגיד, אתה ניהלת סירה, אני אבל רגע, אני איתך. אתה מאמין לדבר הזה? לא, אני לא מאמין. אני לא מאמין לדבר הזה. אני רק שואל. בבקשה. תראה מה העניין פה. אתה ישבת עם בנימין נתניהו, אתה אומר. נכון? אני מניח שהוא אמר לך את כל הדברים באיזה, הוא אמר שלא יהיה. אתה לא מאמין לבנימין נתניהו, אתה צריך לראות טיוטה. זה מה שאתה אומר לי. אם בנימין נתניהו אומר לך משהו, אתה אומר, אני לא מאמין לו. אני רוצה לראות טיוטה, נכון? אני ביקשתי מראש הממשלה לראות טיוטה, ואגב, הוא אמר לי, אני אראה לך טיוטה. אתה לא מאמין לו? הוא אמר לי, אני אראה לך טיוטה. אני רוצה לראות טיוטה, אני... טיוטה זה מה שעושה לך את ההבדל? לא, ללכת לישון בלילה בלי דאגות, לדעת שאני 100% עשיתי. למען החיילים שלנו, למען הלוחמים שלנו, למען מי שנמצא עכשיו בעזה, למען מי שנמצא, למען השוטרים שלנו. שנייה. לראות את הטיוטה. השר בן גביר. אני פונה לראש הממשלה, תראה את הטיוטה. השר בן גביר, תהיה ישיבת ממשלה, נכון? אמורה להיות ישיבת ממשלה. הדברים יוצגו בישיבת הממשלה, נכון? בוא, אתה יודע, בוא נראה. שנייה. נכון, עכשיו הם לא הוצגו. בסדר, אבל אז תוכל להגיד את דעתך בעניין. כרגע מה שקורה זה שגם אתה וגם סמוטריץ' קופצים ישר ומאיימים להפיל את הממשלה, וזו תחושה שאני חושב שאתה יודע, בגדול אני לא מבין את האירוע. אז אני אגיד לך את האירוע. הרי לא יכול להיות מצב ששלחו כבר את ראש המוסד, ושלחו את ראש השב"כ, והם כבר הציעו את ההצעות, והם כבר נתנו את הכל, וגם אני וגם סמוטריץ' לא יודעים אפילו על הדברים האלה. נראה לי שזה מצב אבסורדי, ואגב, זה לא בפעם הראשונה, שזה לא בסדר ששולחים כל מיני אנשים לנהל מסע ומתן, הם חוזרים, מציבים בפנינו עובדה מוגמרת, ועוד משפט אחד על מנהלי המסע ומתן של ישראל. אני מאוד מעריך את ראשי מערכות הביטחון במדינת ישראל. ראש שבק, אמרתי להם את זה בצורה מפורשת, לא צריך לנהל מסעים מתנים, גם לא ראש מוסד, שילכו להרוג מחבלים, שילכו להרוג מחבלים. לא הייתי שולח לא את רונן בר, לא את רם סד, לא הייתי שולח אותם, לא הייתי שולח אותם למסע ומתן, מסע ומתן יש אנשים יותר טובים מהם. הם שהתעסקו בדבר אחד, להרוג
מחבל. אבל אתה בעצמך אומר, אני רוצה שרמי לוי ינהל את המסע ומתן. תאמין לי. זה מחיר שהוא הרוויח. אבל השר בן גביר. שבני גנץ קרא להוציא אותו ואת סמוטריץ' מהקבינט מלחמה ולא להכניס אותם, זה דבר שהם הרוויחו ביושר. הם צריכים לעמוד מול הציבור. אבל אני לא מצליח להבין דבר אחד בכל האירוע. לא רק זה, הם הרוויחו ביושר את זה שהם לא היו חלק מהקונספציה. אני אבל לא מצליח להבין דבר אחד, השר בן גביר. אתה בעצמך אומר ויושב כאן, ולאורך כל היום והיומיים האחרונים, אומר שלא ראית טיוטה. אז למה אתה מתנגד? למה אתה מתנגד? כן, בוא. העסקה, אתה מכיר את העסקה? אני קודם כל דיברתי עם ראש הממשלה נתניהו. והוא לא הכחיש כל מה שאמר ביידן. הוא רק אמר, יש פערים. וכשאני אמרתי לו, איזה פערים? בוא נדבר על הפערים. הוא אמר לי, יש טיוטה. אתה רוצה, אני אראה לך את הטיוטה. אמרתי לו, תראה לי את הטיוטה. תגיד, השר. בעיניי זה מוזר. שנייה, שנייה. בעניין זה מוזר. עברו 48 שעות. עד עכשיו, אוקיי. השר בן גביר, תגיד לי, תראה את המצב, תראה איך אנחנו, כמה אנחנו באמת, זה אירוע, אמרתי את זה אגב לפני שנכנסת, כשהיו פה ויכוחים בתוך הפאנל בלעדיך. חמאס קיבל הצעה, ואנחנו פה, כולם פה, אתה יודע, מדינת ישראל משוגעים. אלה השמאלנים מאשימים את צה"ל ברצח, ואתם מאיימים בפירוק הממשלה, וכל אחד כאילו משתולל, כאילו זה... חמאס עכשיו יושב, הוא צריך לחשוב, הוא רואה אותך מאיים בפירוק, אז הוא יגיד, רגע שנייה, אם אני אפרק לו את הממשלה, סבבה, אני אגיד כן, כל מיני... אתה מחליט, מה קורה לנו? אתה יודע מה הבעיה? מה קורה למדינת ישראל? אתה יודע מה הבעיה במשפט שאמרת? הבעיה המרכזית במשפט שאמרת זה שחמאס קיבל הצעה. זה הסיפור. חמאס לא צריך לקבל הצעה. חמאס צריך לקבל עוד מחבל הרוג, עוד מחבל הרוג. אנחנו צריכים לרדוף. לא, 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 לא. זה טיעון. אנחנו צריכים לרדוף אחריהם. זה טיעון. בכל מיני בירות כדי, תעשו איתנו מסע ומתן. זה טיעון. בבקשה, זה לא עובד ככה. חמאס היה צריך לקבל לחץ צבאי, מנופי לחץ בדמות סגירת הדלק. אין הומניטרי אלא תמורת הומניטרי. תאמין לי, כמו פודלים היו רצים. אין ויכוח. פרופסור, בבקשה. פרופסור, בבקשה. שאלה קצרה. כן, אנחנו במלחמה מאוד מורכבת, שמצריכה הרבה אורך רוח וסבלנות ושיקול דעת, ואנחנו מבינים מה האילוצים שנמצאים פה. זה שאתה תקבל יותר מנדטים זה שיקול? זה נראה לך שיקול? זה השיקול, זה השיקול. אתה העלית את העניין הזה כשיקול, אמרת, אני אקבל יותר מנדטים? זה נשמע רע מאוד בזמן המלחמה, ואם יש דבר אחד שהימין, כמו שהפלסטינאים לא מחמיצים הזדמנות להחמיץ הזדמנות, הימין הקיצוני לא מחמיץ הזדמנות להפיל את ממשלות הימין, ואתה תגרום פה לטעות מאוד חמורה לימין. אני רוצה להגיד לך משהו אחד. אני אף פעם... הוא צודק, אני מוחא לו כפיים. אני מוחא לו כפיים. אני אף פעם לא עשיתי שיקול של מנדטים. השיקול שלי זה החיילים שלנו, שנמצאים עכשיו בעזה. אני רוצה להסתכל להם בעיניים, לחיילים שלנו, ללוחמים שלנו, לתושבים שלנו. ואני אומר לך, זה השיקול היחיד שאני עושה. כשאני עושה את השיקול הזה... מי שדיבר פה על מנדטים זה אתה. הוא צודק. אתה דיברת על מנדטים. לא, תגיד למה. כי סיפרת שיש איזה קמפיין של השמאל שעושים נגדי, עופר רזנבאום, החבר של רונן צור, רץ נגדי במיליוני שקלים. במיליוני שקלים עושה קמפיין. אתה במלחמה היסטורית. מה אתה מתעסק בשטויות? לא, הוא שאל אותי על הקמפיין של השמאל נגדי. אז אמרתי, כן, החבר של רונן צור עושה קמפיין נגדי, כל היום וכל הלילה במיליוני שקלים, וזה לא יעזור להם. זה לא יעזור להם, זה מה שאמרתי. אין לנו ספק, באמת, לא חושב שבטח לא בפאנל או לצופים, אין ספק שנבחר במקום הנכון. אבל בסוף אתה עושה, אולי מהתלהבות יתר, מה שהשמאל עושה, אתה מאגף את נתניהו מהצד, בתנועת מלקחיים. לא, תפסיק לפחד כל כך מגוף מימין לנתניהו, מה הבעיה? מה שאתה עושה בסוף, זה לבוא ולשחק לידיים של... הרי החמאס מת שאתה תפרוש מהממשלה. טוב, אבל אני רוצה להשיב לך. מה אתה עושה? אני בשנה שלפני... למה אסור להפעיל לחץ? למה הימין לא יכול להפעיל לחץ? לא נכון, לא נכון. הימין צריך להפעיל לחץ. אולי הסיבה שלא יראו לך את הטיוטה. טוב, תודה, תודה. אין תשובה לסיום. אני רוצה להשיב. זה בדיוק הטענות האלה. זה מה שאמרו עליי לפני השביעי לעשירי. למה אתה מפעיל לחץ, צריך למדר אותך, ולא שמעו לי, לא שמעו לי דקה, לפני השביעי לעשירי. תן לו לענות. כשאני אמרתי, צריך להפציץ את עזה, ככה התנהגו, אמרו, למה הימין מאגף? וכשאמרתי, תעשו סיכולים ממוקדים, אמרו, למה הימין מאגף? וכשאמרתי, בואו לא נכניס פועלים מעזה, אמרו, למה אתה ימין מימין? מסתבר שצדקתי. לא, תהיה ימין, אבל לא מסתבר שצדקתי. טוב, השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה, תודה.